זהו, יש לנו את התמונה. עד לפני כמה ימים, רבים בתמונה הזאת בוודאי לא האמינו שיהיו חלק מהממשלה ה-36 של ישראל, ולבטח שלא בהרכב הזה. קודם כל, תחושה מאוד מרגשת, ישראל מתחדשת, יש הרבה תקוות וציפיות מהממשלה הנוכחית. השטיח האדום, החיוכים מקיר לקיר, לחיצות הידיים של הנשיא, היו החגיגה האחרונה שלפני התחלת העבודה. נכון, זו ממשלה מגוונת מאוד, נכון, יהיו הרבה מאוד אתגרים, אבל מראש אנחנו באים עם כוונות טובות, עם אמון הדדי. רגע אחרי האירוע החגיגי הזה, במשרד ראש הממשלה נערכה בלי טקסיות, שיחת החפיפה בין נתניהו לבנט. בלי תמונות ובלי הודעה משותפת, השניים נפגשו לשיחה של חצי שעה בלבד. לחיי מדינת ישראל, לחיים. בניגוד לפגישה במשרד ראש הממשלה, שהייתה סגורה לתקשורת. חיי עם ישראל, מדינת ישראל. מול המצלמות בזה אחר זה, נפרדו השרים היוצאים, חלקם בתום תקופה ממושכת, מהמשרדים שבהם קיינו. זה רק תירוש, אני חייב. החלפת אותי במשרד המינוי והשיכון, החלפת אותי במשרד החינוך, אני מאחל לך שתחליפי אותי גם באופוזיציה ובקרוב. בכמה מהמשרדים שידרו השרים הנכנסים מסר מרגיע למול החשש משינויים מפליגים. מכובדיי, אני באתי כדי לתקן. לתקן כן, להרוס לא. רוב השרים נפרדו באיחולים לבביים, אך חלק משרי המפלגות החרדיות לא הסתירו את חוסר סביות רצונם מהעובדה שהם נאלצים לעזוב את תפקידם. קודם כל, אני מאחל לך מכל הלב שלא תהיה כאן הרבה זמן. שר השיכון ליצמן, שהעביר את המושכות לזאב אלקין, לא חסך ביקורת מהממשלה החדשה. הממשלה הזאת היא רפורמית, נישואים אזרחים, כל הדברים מראים, כל הכללות שיש בתורה זה אחד הדברים האלו, חבותיי. גם השר אריה דרי, שעוזב את משרד הפנים לטובת הילד שקד, החלה שלא תזכה לכהן בתפקיד זמן רב מדי. כאריה דרי, כיושב ראש ש"ס, אני מבטיח, אני אעשה הכל כדי שהממשלה הזאת תיפול מהר מאוד, וכדי שבעזרת השם נוכל להקים ממשלה, מבחינתי עם הילד גם. גם בטקס החילופים במשרד הדתות, אחד המשרדים החשובים ביותר בעבור המפלגות החרדיות, הזהיר שר הדתות היוצא יעקב אביטן את שר הדתות הנכנס מתן כהנה מפני הקלות הלכתיות לטענתו בתחום הגיור. ואני מאמין לתפעל מתבונה לשמר את הזהות היהודית ואת המורשת של העם. בתום החגיגות של היום, מחר תתחיל העבודה האמיתית, והשרים שיצאו מהמשרדים יתעמתו בכל רגע עם מי שיתמנו לתפקיד במקומם. תודה רבה.